תמונה לפני השינה. זהו דיוקן של דובת קוטב המרפררת לתמונה מפורסמת שצולמה בצפון נורבגיה ב-2015, של דובת קוטב חושה, היא הפכה לסמל לנזקי התחממות כדור הארץ. הדיוקן של הדובה כאן מורכב משטרות של 20 שקלים, רעיון פרי מוחו של היוצר הישראלי אבירם לוי. הוא הסביר שאת שנת 2020 הוא התחיל ב-101 שטרות של 20 שקלים, שזה 2020 שקלים, הנה. הוא בחר ליצור לדובת הקוטב משטרות אמיתיים כדי, כך הוא אומר, לנתק את הכסף מההקשר שלו ולגרום למי שיצפה בזה לחשוב. אז הנה, דור ראשון של 2020 כבר מסתיים לו, והנה, חשבנו. אנחנו